מקושרים בצמרת, אחרי החשיפה במהדורה על גנבת הציוד הצבאי על ידי בנה של היועמ"שית, שורה של חברי כנסת מהקואליציה, בצעד הראשון מול שר הביטחון ישראל כץ, כתב התחקירים שי פרידמן, ואתה עם ההתפתחויות החדשות בפרשה. נכון, 5 חברי כנסת מהקואליציה פונים לשר הביטחון ישראל כץ בדרישה לעריכה של בירור נוקב בצה"ל בפרשת גנבת האפוד הצבאי והקצין מיארה, בנה של היועצת המשפטית לממשלה. את המכתב יוזם חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, ועליו חתומים אוהד טל ולימור סון הר מלך מהציונות הדתית, ביחד עם אריאל קלנר ואושר שקלים מהליכוד, והם דורשים משר הביטחון לברר עד תום את האירוע, אירוע הגנבה שאירע בגדוד הצנחנים, בו היה מעורב הבן של היועצת המשפטית לממשלה. חברי הכנסת מבקשים שכץ יפעל לברר האם המג"ד פעל בהנחיית גורם אחר, הפצ"רית או כל גורם אחר, ועוד הם שואלים כי תגובת דובר צה"ל לימדה שהפיקוד הבכיר מכיר את הפרשייה הזו. אם אכן כך, כיצד הדרג הבכיר הסכים בפועל להתנהלות הזו? נוכח העננה הכבדה העולה מסיפור זה של שחיתות ציבורית מובהקת בדרגים גבוהים בצה"ל, נבקש התערבותך מיידית לקבלת תשובות לשאלות אלו ולטיפול כדין בכל המעורבים. כך הם כותבים. הנה דברים שאומר לנו יוזם המכתב, חבר הכנסת עמית הלוי. הנה. הפרשייה הזאת חשפה סטנדרטים בצה"ל שאסור לשר הביטחון לעבור עליהם לסדר היום. אם אכן אנשים נכונים, כמו שאמר אותו עורך דין צמרת, התערבו בפרשייה, התערבו בהחלטות המג"ד, זה דבר חמור מאוד. הצה"ל הוא צבא העם, הוא לא צבא האנשים הנכונים. ולכן פניתי היום יחד עם חברי כנסת נוספים לשר הביטחון שיתערב בפרשייה הזאת וינחה לבדוק אותה עד תומה, כדי שסטנדרטים כאלו לא יהיו בצבא ההגנה לישראל. ובסיפור הזה יהיו עוד התפתחויות. כן, זה בטוח, אנחנו נמשיך לעקוב אחר הסיפור, אבל בכל זאת, אראל, אתה כנראה לא מופתע כל כך מהשתיקה המוחלטת של בכירי המערכת. בטח, כי הם מאוד מנווחים. תראו, עורך דין יוסי בנקל הוא סגן אלוף בפרקליטות הצבאית. הוא שומר סף. את יודעת מה זה שומר סף? אין פה אף שומר סף בשולחן. הוא שומר סף. שומר סף שהוא רואה עבירה, הוא צריך לדווח עליה. בטח אם הוא כל כך בכיר בפרקליטות הצבאית. אנחנו לא מדברים על סמל בפרקליטות הצבאית, אנחנו מדברים על סגן אלוף בפרקליטות הצבאית. לכן המערכת לא מסוגלת להתמודד עם זה. כי אני יודע שיש חיילים שכן עומדים לדין על גניבה. אז האם הם יכולים לבוא ולהגיד, מה קורה כאן? מה זו האכיפה הבררנית הזאת? למה זה הדיפולט הישראלי? למה יש אנשים שמותר להם ויש אנשים שאסור להם? ולמה זה לא נגמר אחרי 76 שנה? הרבה מאוד סימני שאלה, פרופסור כהן, ובכל זאת, בהיבט המשפטי כן יש שם לפרשה כזאת. כן, אני רוצה אבל להעיר נקודה של מצ"ח, והתפקיד של מצ"ח. ראינו איך נעשה שימוש במצ"ח בחקירות על כל מיני טענות לפשעי מלחמה, דברים שלכאורה אמורים להתברר על ידי הליכים משמעתיים, הליכים בתוך היחידות, והנה כאן, דווקא במקרה קלאסי, שבו מצ"ח אמור להיות מעורב. אני מזכיר, מדובר פה בעבירה של גניבה, זו עבירה פלילית. כאן זה חייב להגיע לבית דין צבאי, וזה לא הגיע, זה נסגר אפילו לא בהליך משמעתי. אם דיברנו עד עכשיו על אכיפה בררנית, אז פה זה ממש צועק בשמיים. טוב, יש קו מחבר בין כל הפרשות, פלדשטיין, בן גביר, הנבצרות, הרפורמה המשפטית, יש קו מחבר מאוד ברור. קו המחבר זה שיש אנשים שיש להם מעמד X, ויש אנשים שיש להם מעמד X-1, וזה פצע כואב מאוד, וגם אחרי שננצח במלחמה, וגם אחרי שנעשה את הרפורמה, בסוף זה השסע שמדינת ישראל תהיה חייבת לטפל בו. האכיפה בררנית, השימוש המניפולטיבי במצ"ח, כשנוח משתמשים, כשלא נוח לא משתמשים, זה פצע כואב של החברה הישראלית. פרופסור משה כהן אליה, תודה רבה. תודה.